כיצד להגדיר מדפסת HP+ Plus ברשת אלחוטית באמצעות HP Smart עבור אנדרואיד? לאחר פריקת מדפסת ה-HP+ יהיה עליכם להגדיר את המדפסת באמצעות HP Smart כדי שתוכלו להדפיס. כדי להגדיר ולהתקין בהצלחה את המדפסת שלך, אסוף את החומרים והמידע הבאים טאבלט אנדרואיד או טלפון חכם המחוברים לרשת אלחוטית שאליה תרצו לחבר את המדפסת, כאשר הבלוטות והלוקיישן מופעלים ו-VPN כבוי, אם רלוונטי, מדפסת HP+ מופעלת במצב הגדרת Wi-Fi, חיבור אינטרנט פעיל, והסיסמה או המפתח של הרשת האלחוטית, אם הרשת שלך דורשת זאת. בהתקן האנדרואיד שלך, עבור אל hp.com.123 ומלא את ההנחיות להתקנת HP Smart בהתקן אנדרואיד שלך. לאחר ההתקנה, פתח את HP Smart. במסך הפתיחה, ביחרו באפשרות אשר הכל, כדי להסכים לתנאי השימוש. כשיוצג המסך הגדר מדפסת חדשה, ודאו שמדפסת HP+ מופעלת, ושהמדפסת נמצאת במצב התקנה אלחוטית. HP Smart מגלה רק מדפסות המחוברות אל אותה רשת כמו התקן האנדרואיד או כאלו הנמצאות במצב הגדרה. מצב ההגדרה מופעל בפעם הראשונה שמדליקים את המדפסת שלך ונמשך שעתיים. אם עברו יותר משעתיים מאז הדלקת את המדפסת לראשונה, אפסו את הגדרות הרשת של המדפסת. לאיפוס הגדרות רשת המדפסת למדפסות ללא מסך מגע, נחצו על לחצן המידע במשך שלוש שניות, ואז שחררו את הלחצן. ‫לחץ על הלחצן Wi-Fi ועל הלחצן ביטול בו זמנית. שחררו את הלחצנים כדי לשחזר את מצב הגדרה. ‫לאיפוס הגדרות רשת המדפסת למדפסות עם מסך מגע, החליקו מטה כדי לפתוח את לוח המכוונים של לוח הבקרה. הקישו על סמל גלגל השיניים, ואז בהגדרת הרשת, ואז בשחזור הגדרות הרשת. הקישו על כן כשתתבקשו. לאחר שהמדפסת תהיה במצב ההגדרה, חזור להתקן האנדרואיד ובחר הגדר מדפסת חדשה. האפליקציה HP Smart תחפש את המדפסת. כשהאפליקציה תאתר את המדפסת, היא תוצג על המסך. ‫ביחו את המדפסת. שים לב, אם היישום HP Smart אינו מצליח למצוא את המדפסת שלך, ‫ודא שהמדפסת במצב הגדרת Wi-Fi, וכן, כל הגדרות המכשיר שלך מופעלות בהתאם להוראות, בחלק הקודם של סרטון זה. אם המדפסת עדיין לא נמצאה, הפעל מחדש את היישום HP Smart ואת המדפסת, ובחר הגדר מדפסת חדשה כדי למצוא את המדפסת של חשוק. HP Smart תבקש אישור להשתמש בסיסמת הווי-פיי שלך, כדי לגשת לרשת ההלכותית שאליה אתה מחובר כעת. החיבור לרשת הנוכחית נדרש כדי להמשיך בהתקנת המדפסת. בחרו המשך. היישום HP Smart מתחיל בתהליך חיבור המדפסת לרשת האלחוטית. לשם הבטחה, יהיה עליך לאשר את הקרבה שלך למדפסת. כאשר תתבקש לעשות זאת, לחץ על לחצן המידע המהבהב בלוח הבקרה של המדפסת. האפליקציה HP Smart תאשר כשתסיים לחבר את המדפסת לרשת האלחוטית. בחרו המשך. אם יש עדכון עבור המדפסת שלך, HP Smart תוריד ותתחיל את העדכון אוטומטי. ‫בסיום, בחר המשך הגדרה. על מנת לספק שירותי הדפסה וענן, הנתונים נאספים מהמדפסת כדי לסנכרן את האפליקציה HP Smart וחשבון HP. בחרו המשך. מדפסת HP+ Plus מגיעה עם האופציה של Instant Ink Trial, לחץ על המשך. מדפסת HP+ Plus מחייבת גישה לאינטרנט. חשבון HP ומחסניות טונר מקוריות של HP להפעלה. להמשך, ביחרו אשר כדי להסכים לדרישות אלה. יוצג דף הרשמה לחשבון HP. מלאו את הפרטים וביחרו באפשרות צור חשבון כדי ליצור חשבון HP חדש. אם כבר יש לך חשבון HP, גלול כלפי מטה ובחר כניסה. בעמוד הבא, הזינו את הדואר האלקטרוני ואת הסיסמה וביחרו כניסה. חשבון HP Smart שלך עוזר בניהול השירותים והמדפסות המחוברות. בחרו המשך. HP Smart תרשום את המדפסת HP+ Plus שברשותך בחשבון ה-HP שלך. ניתן לבחור אם להסכים או לדלג על הצעת HP+ Plus, אבל הסרטון ימשיך עם הסכמה להצעה. בחרו המשך על מנת להירשם לתוכנית InstantN. In. בחרו את התוכנית המועדפת עליכם ולאחר מכן הזינו כתובת למשלוח ופרטי חיוב, בשלב זה הושלם מנוי ה-HP+ שלך. HP Smart תנחה אותך בהנחיות הנותרות לסיום הגדרת המדפסת. פעולות אלה עשויות להשתנות בהתאם לדגם המדפסת הספציפי שלכם. בצעו את ההנחיות המוצגות להשלמת התהליך, כולל הגדרת שירותים או תוכנות זמינים כלשהם. HP Smart תחזור למסך הבית ותציג את המדפסת שלך במצב מוכן. אתם מוכנים כעת להתחיל להדפיס, זכור לשמור על חיבור אינטרנט פעיל כדי שמדפסת HP+ תפעל כראוי, ולהשתמש אך ורק בחלקי HP. הקש על כרטיסיית רשימת השמעה ביוטיוב על מנת למצוא סרטונים של HP בשפות אחרות. ואחפש את הערוץ שלנו על מנת למצוא סרטוני תמיכה רשמיים של HP.